מבשלים נדל"ן ארצות הברית, בהנחיית יואב פנחס. האתגרים, ההצלחות וכל האמת מאחורי תעשיית הנדל"ן. אז שלום, ברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט מבשלים נדל"ן ארצות הברית. אני יואב פנחס, מנכ"ל של ABI, ואיתי אליזבת לומדת נדל"ן, והיום אנחנו בפרק מאוד מעניין. אליזבת, הייתה לך איזו שאלה ככה מאוד חשובה. תקשיב, אני בן אדם שאוהב ללמוד, וכשאני לומדת כבר תחום חדש ונכנסת לתחום חדש, אני מאלה שצורכים ידע, בסדר? לא יותר מדי, אבל כן מאוד חשוב לי, ושוב, לכן אני פה, לדעת יותר על התחום. ובאמת, ברגע שהתחלתי קצת לחקור על כל תחום השקעות הנדל"ן, יזמות נדל"ן, התחילו לקפוץ לי בפייסבוק מלא מודעות של קורסים. ואני מבינה כמה זה עולם רחב וגדול, ומהשיחות איתך, ועם עוד אנשים. השאלה היא מה ללמוד, בסדר? איך אני יודעת איזה קורס לקחת, האם לקחת, עד כמה אני צריכה להעמיק בקורסים האלה, כדי באמת להיות משקיעת נדל"ן חכמה. כן, אז קודם כל מה המטרה? אנחנו רוצים להיות משקיעים, או שאנחנו רוצים לעשות את זה בעצמנו? אוקיי, זה כאילו, זה שאלה ראשונה. הראשונה. נגיד אני רוצה להתחיל מלהיות משקיעה. אוקיי, אז קודם כל, אנחנו רוצים קצת להכיר את התחום, נכון? כאילו, גם אם אני הולך להשקיע עכשיו בבורסה, אני בכל אופן, באופן אישי, אני רוצה קצת ללמוד איך מנתחים מניות, איך העולם הזה נראה, איך טרנזקציה נראית, איך אפשר להרוויח, איך אפשר להפסיד, מה הסיכונים, וכו' וכו'. אז קודם כל אני חושב שהדבר הראשון, ידע זה דבר מאוד חשוב, כי ככל שיהיה לך יותר ידע, יהיה לך יותר ביטחון והבנה, מה הולכים לעשות שם? גם אם את לא תעשי את זה בעצמך, אבל את תלמדי נדל"ן, את תוכלי לשאול את השאלות היותר נכונות, נכון? את תלמדי קצת. כן, יש אבל הצפה, יש כל כך הרבה, זאת אומרת, יש קבוצות, יש את הקבוצה שלך, יש כל כך הרבה קבוצות, של פיננסים בכלל, ושל נדל"ן באופן יותר ממוקד, ושל נדל"ן בארצות הברית, ושל נדל"ן ביוון, ושל נדל"ן על הירח. נכון. איך אני בכלל יודעת איך לגשת לזה? הרי אין לי זמן, בסדר? בוא. אני יכולה להקצות חצי שעה ביום לצורך לימוד, כל שאר הזמן אני מעל הראש. נכון, אז יש גם את התוכן החינמי, שאפשר להיחשף אליו ביוטיוב, יש אפילו קורסים חינמים כאלה ביוטיוב, יש המון פוסטים, המון סרטונים, פודקאסטים כמו שלנו, או יש אפשרות לשלם ולהיכנס למסגרת בעצם ברורה, שיש לה תאריך התחלה וסוף, ואנחנו יודעים גם מה אנחנו הולכים ללמוד שם, יש קורסים קצרים יותר, קורסים קצרים פחות, אז זה קודם כל השאלה, זה במה אני מתמקדת. האם אני רוצה ללמוד על נדל"ן באופן כללי, האם אני רוצה ללמוד על איך לעשות Airbnb בארצות הברית, האם אני רוצה ללמוד איך לעשות פליפים בארצות הברית, אבל הבסיס הוא הדבר הכי חשוב, ואני חושב שחלק מהעניין זה קודם כל... להחליט מה אני רוצה. להחליט מה את רוצה. הבנתי. בדיוק. זאת אומרת, קודם כל אני בוחרת איזה סוג של השקעה שאני רוצה, ורק אז בוחרת את הקורס? קודם כל תחליטי שאת בכלל רוצה להשקיע בנדל"ן בארצות הברית. אולי לא נדל"ן באירופה. לא, ברור, זאת אומרת, איזה סוג השקעה מתאים לי, ורק אז ללכת בהתאם וללמוד ספציפית רק על סוגי ההשקעה שאני מעוניינת בהם. נכון, אז הייתי מתחיל מהבסיס. אוקיי? להתחיל אפילו סרטונים ביוטיוב, כאילו איך עובדת השקעת נדל"ן בארצות הברית, זאת אומרת, איך הטרנזקציה הזאת עובדת, מבחינה משפטית אפילו, איך הטאבו עובד בארצות הברית, זה מאוד חשוב. למה, אתם זוכרים מהפרק, אחד הפרקים הקודמים, דיברנו על הזוג שהשקיע $150,000, ובכלל לא רשמו את הבית שהם קנו על שמם. וואו. אבל אם הם היו יודעים... אם הם היו יודעים, הם לא היו מפספסים את זה. נכון, להיכנס, עזבי, לא להיכנס לאתר אינטרנט של הטאבו, הם היו מבקשים את הניירת הנכונה, ממי שמחר להם את הנכס. הם יכולים לראות האם הייתה העברה של זכויות על הבית, על שמם, באותו תאריך לפי השווי שהם שילמו, כן או לא. אפילו לבדוק אם האנשים האלה קנו את הנכס רגע לפני שהם מכרו להם, אז לדעת איך להסתכל שנייה על עסקה, איך להסתכל באתרים השונים, מה מקורות המידע. בארצות הברית יש free of information, אתה יכול לראות הכל, מי הבעלים של הנכס, כמה כסף הוא חייב, וכמה קנו, בכמה מכרו, שילם מיסים, לא שילם מיסים. לפעמים גם בתמונות אתה יכול גם להבין מה המצב של הבית. אז צריך לדעת קודם כל איך לקרוא את המידע הזה. אוקיי? לאן לגשת, איך לקרוא את המידע הזה, זה דבר אחד. אחרי זה בפעם השנייה זה להבין איזה סוגי עסקאות יש. האם אני רוצה עסקת רנטל, האם אני רוצה Airbnb, האם אני רוצה פליפים, מולטי פמילי וכו' וכו'. והדבר השלישי, הלא פחות חשוב, איך אני חוקר את השוק. בסדר, אמרו לי אזור מסוים, טוב,
איזה פרמטרים ואיזה מדדים, ואת זה אפשר ללמוד את זה. זאת אומרת, איך אני בודקת את מה שאומרים לי, זאת אומרת, גם אם אני משקיעה פסיבית, איך, לפני שאני נכנסת לעסקה עם יזם, אני הולכת ובודקת את המידע שהוא נותן לי על העסקה. נכון, הכל שאלה כמה את רוצה להתעמק בזה, אני חושב שאת כן צריכה להתעמק בזה, כי... ברור, מה זה, אחרת הסיכוי שלי להפסיד את הכסף הוא הולך וצומח, ואני לא רוצה. אני זוכר שאבא שלי הפסיד 100,000 שקלים בבורסה, ואמרתי לו, אבל כאילו, למה הפסדת? כאילו, הבורסה עלתה. ומי השקיע לך את הכסף? אז הוא אומר לי, כן, הפקיד בבנק, וואו. שם את הכסף, והוא החליט מה לעשות עם הכסף. אני אומר, אבל הוא פקיד שמרוויח כשכיר. למה אתה חושב שהוא יודע להשקיע אם הוא עובד בבנק כשכיר? לא בדקת, הוא אומר לי, מאיפה אני יודע? הוא הבנקאי, הוא מומחה. אז זה בדיוק, צריך להבין, כאילו, אתה שם את הכסף, אתה רוצה להרוויח, תשקיע קצת, תשקיע איזה קורס, תשקיע איזה כמה שעות, ברור. תלמד לשאול את השאלות הנכונות, תלמד לבדוק את העסקה, גם אם היא לא לעומק, אבל ברגע שאתה שואל את השאלות הנכונות, אתה גם שומע את התשובות, ברור. ובתוך התשובות אתה יכול להעריך טוב יותר. אוקיי, ואם אני רוצה קצת ללכת, אני רוצה ללכת עם זה צעד קדימה, לכיוון היותר יזמי, כי באמת לאורך זמן זה הכיוון שלי. אז שוב אני שואלת את השאלה, יש כזאת הצפה של ידע, כל כך הרבה קורסים שמלמדים אותך איך להיות יזם נדל"ן, איך אני יודעת איזה קורס לקחת? נכון, אז יש קורסים זולים, יש קורסים יקרים, יש קורסים קצרים, ויש קורסים מאוד מאוד ארוכים. אני חושב שבסופו של דבר, קודם כל אתה צריך להתחבר, צריכה להתחבר למי שמעביר את אותו קורס. וגם ראיתי הרבה מאוד אנשים שמעבירים קורסים, אבל הם יודעים ללמד, הם לא עושים בעצמם נדל"ן, שזה קטע, יש כאילו כמה גופים כאלה, שאתה בודק, טוב, הבן אדם עשה נדל"ן ב-2015 עד 2017, יש לו קצת נכסים של רנטל, ועכשיו הוא מלמד על פליפים, והוא גובה גם סכום מאוד מאוד גדול. אבל רגע, שנייה, הבן אדם לא פעיל בשוק, אז איך בדיוק אתה רוצה ללמוד ממנו? אז זאת אומרת... הסתבכת. כן, קצת. לא, זאת אומרת, אם אני צריכה לבדוק, אם בעל הקורס בעצם עשה את זה בפועל, או שזה הוא רק מעביר... נכון. מעביר את זה בתיאוריה. כן, האם הוא יכול... יש הבדל מהותי גם בין תיאוריה לפרקטיקה, זה גם משהו שמטריד אותי. אוקיי, קיבלתי את הידע, ואז מה? עשית קורס. עשיתי את הקורס. יפה. ואז מה? עכשיו צריך לקבל החלטה שאת רוצה לעשות נדל"ן. אני רוצה לעשות נדל"ן, ואז מה? הקורס מספיק לי? ואז מה? את צריכה להחליט, קודם כל להתחיל להחליט או לשמוע מאנשים על אזור מסוים שאת רוצה להתמקד בו. עכשיו, אזור זה לא מדינה בארצות הברית, וזה גם לא עיר. זה ממש אזור. צפון אטלנטה. הפרבר הזה בשיקגו. למה? כי פרבר בשיקגו זה כמו רמת גן. אוקיי, אז אתה לא עכשיו עושה גם הרמת גן, גם יוון וגם וכו' וכו'. ואז לעלות על מטוס, ולטוס, ולקבוע פגישות, עם מתווכים, עם קבלנים, להגדיר מה הקריטריונים שלך. טוב, מה את מחפשת? יש לך $100,000, יש לך $500,000. את רוצה עסקה קצרת טווח, את רוצה עסקה ארוכת טווח. את רוצה נכס שהוא כבר יש בו דייר, או שאת רוצה נכס שהוא דורש קצת שיפוץ, זאת אומרת, אין לי בעיה, אני אקנה, מתחת למחיר השוק, אני אביא קבלן ששפץ, יעשה קצת צבע, גופי תאורה, וגם אם זה שיפוץ. את רוצה שיפוץ גדול? להחליף מטבח? שאת רוצה לעשות רק צבע וגופי תאורה, זאת אומרת, את בסופו של דבר צריכה להיות הרבה יותר סגורה על עצמך, מה האקסטרה מייל שאת רוצה לעשות. אם את אומרת, אני רוצה חיים קלים, יש לי $100,000, $200,000, שמעתי שצפון אטלנטה, או זה אזור טוב, אז אני הולכת ופוגשת 5-6 מתווכים, אומרת, תקשיבו, זה התקציב שלי, אני אשמח שהנכס יהיה מתחת למחיר השוק, ואני רוצה נכס שדייר כבר משלם כסף, עזבו אותי, רוצה שקט, זה פעם אחת. עכשיו, אם את רוצה נכס שהוא דורש שיפוץ, יכול להיות שאת צריכה מתווכים טיפ-טיפה שונים, יותר כאלה שיודעים לבדוק, יודעים להביא גם קבלן אם את תרצי לקבל הצעת מחיר, זאת אומרת, יוכלו לעזור לך לנהל את העסקה, זה גם יכול להיות. זאת אומרת, הקורס הוא ממש רק תחילת הדרך, זה על קצה המזלג. הקורס הוא תחילת הדרך, הוא בעיקר תיאורטי, ובעיקר צריך להפיג לך חששות, שבעצם תוכלי לעשות את הצעד הראשון, ולהגיד, טוב, זה באמת מה שאני רוצה, הבנתי את הרעיון, הבנתי גם מצד אחד את החלומות באספמיה, ומצד אחד את השוק הריאלי, כי באמת אפשר להרוויח, את יודעת, מעסקת שכירות, אפשר להרוויח 15%, כאילו, אפשר להרוויח 6, 7, 5, 8% שכירות, האם זה מתאים לי? סבבה, מתאים לך טוב, מה השלב הבא?
אז למדת, הבנת תיאוריה, תוך כדי לימודים תתחילי להתנסות. מתי זה באמת הזמן להתחיל להתנסות? זאת אומרת, נגיד התחלתי קורס, והוא קורס יחסית ארוך ומקיף, ובאמת יש כאלה של חצי שנה, של ממש לומדים את זה לעומק. אני תמיד תוהה, קודם כל, האם צריך את זה באמת, ולא כדאי כבר לרוץ ולטבול את הרגליים בתוך המים, נגיד עם שותף, או עם איזה משהו כזה, או כמשקיעה פסיבית, ואז תוך כדי ללמוד ולהעמיק, וגם כמה, כאילו, עד כמה אני באמת צריכה את זה, כי בסופו של דבר, אני בן אדם של מעשה. נכון. אני רוצה לעשות. אחרי זה נעשה ונשמע, זה ממש אני. נכון. עד כמה זה ישים בעולם הנדל"ן? אז אני חושב שככל שתעשי יותר משלב מוקדם יותר, את תצברי יותר ביטחון. זאת אומרת, תרימי את הטלפון, תחקרי אזור, תדברי עם מתווכים, תשאלי שאלות, איפה אתה ממליץ להשקיע? יש לי כך וכך הון, אני רוצה להשקיע באזור מסוים, מה אתה אומר מהניסיון שלך? עכשיו, גם לבחור מתווך לעבוד איתו, זה עולם ומלוא, כי בסוף זה כמו בארץ, הם קוראים ספר, עושים קורס, יש להם רישיון תיווך. האם הוא באמת יודע למצוא לך את העסקאות הטובות? לא בטוח. לא בטוח, היו לנו מתווכים שעשו לנו נזקים מאוד מאוד גדולים, שלא היו סגורים על עצמם. היה צריך מתווך שיש לו ניסיון, וגם את זה אפשר לבדוק בזילו וברדפין, אפשר להיכנס, לראות את כל ההיסטוריה שלו. אז אמרנו, שלב ראשון, תבחרי את הקריטריונים שלך. כמה כסף את רוצה להשקיע, מה צורת ההשקעה, את רוצה לשפץ, לא לשפץ וכו'. ואז להתחיל לשחק עם זה, לשחק עם העולם הזה. איך אני יודעת, אבל, אם אני רק מתחילה. את לא יודעת. אז איך אני יודעת בכל זאת? איך אני מתחילה להיסגר על עצמי? זה בעיקר בסוף להיסגר בינך לבין עצמך. הבנתי. כמו בכל דבר. זאת אומרת, כמו שאת רוצה להיות עכשיו בעלת עסק, זה סוג של בעלת, גם אם את רוצה להשקיע בארץ, איפה להשקיע בארץ? האם אני רוצה לקנות בית בפתח תקווה, או לקנות בית בקריית שמונה, או בירוחם, או באוניברסיטת באר שבע, זה גם פה צריך להיסגר. כן, אבל בואו, לקחת נדל"ן בארץ, שבוא, כמה אנחנו כבר, אנחנו פה לא הרבה, אני יכולה ממטולה לאילת להגיע בכמה שעות. נכון. זה לא אותו דבר כמו להתחיל לחפש מחט בערימת שחת בארצות הברית. איך אני בכלל מתחילה לדעת, כי אמרו שזה השוק, יש עכשיו את כל הדיבור הזה של השווקים החמים של השוק שהכי חם השנה. זה כאילו מרגיש לי קצת טרנדים שאני לא בטוחה שאני רוצה להיכנס אליהם. כדאי לי, לא כדאי לי. אם הוא כבר חם, אז מה זה אומר? כולם כבר שם? אני לא רוצה את השוק החם של השנה, אני רוצה את השוק החם של עוד שנתיים, או של שנה הבאה, בדיוק. איך אני יודעת? יש איזה שהם... שוב, זה משהו שאפשר ללמוד איך מזהים את הטרנד הבא? תראי, את לא באמת יודעת, זה קצת אימור, אבל את יודעת, כולם חכמים בדיעבד, ידעתי להשקיע שם, את יכולה לבדוק, נגיד היום אפשר לראות ולקרוא באינטרנט איפה אמזון הולכת להקים מפעל, פסיליטי, סטורג', כל מיני דברים כאלה. אפשר לראות תוכניות עתידיות. עכשיו, אם את מוצאת, והיו כאלה מכם, נגיד אמזון חיפשו לפני 3 שנים, אם אני זוכר נכון, להקים איזה פסיליטי מאוד גדול, והייתה תחרות בין כמה ערים, ובסוף הם בחרו על איזושהי עיר מסוימת, אני לא זוכר כרגע איזה. אם את יודעת, אם ברגע שקיבלו את ההודעה, ששם הולך להיות, ואת מספיק מהירה, ללכת לקנות איזה נכס, שבעוד 3-4 שנים, תהיה קפיצה מאוד מאוד גדולה של השווי שלו, אז זה דבר מאוד אפשרי. זאת אומרת, זו הערכה שאם חברה גדולה פותחת איזשהו פסיליטי, נכון. יגיעו לשם אנשים, כי בעצם יהיה הרבה יותר ביקוש. נכון, אז ככל שאת מעמיקה יותר, בידע שלך, וחוקרת יותר, אבל ממוקדת, ולא לפחד, כאילו אם את מוותרת על אזורים מסוימים, זאת אומרת, אני תמיד אומר, העסקאות הכי טובות שעשיתי, זה אלה שלא עשיתי. כאילו יש כל כך הרבה הזדמנויות, וכל כך הרבה ערים, ובכל מקום יש התפתחות, ובכל מקום כמעט קמים מפעלים, והערים מתפתחות, והאזור הזה מתפתח, והוא מתפתח, תחליטי, בא לי לעבוד במדינה קרה, חמה, בא לי בפלורידה, בא לי בשיקגו, אולי יש לי קרובי משפחה בלס וגאס, ובא לי לעבוד בלס וגאס, ולהגיד, טוב, אני עובד בלס וגאס, זהו, כאילו זה, ושמה בצד את כל ראשי הרקע. לא מעניין אותי עכשיו מה קורה באטלנטה, ולא מה קורה במקומות אחרים. זאת אומרת, זה גם עניין של נוחות אישית. כן, נוחות אישית, או יש קו ישיר לשיקגו, לא משנה כרגע, מה? סבבה, שיקגו, עכשיו בוא נסתכל רגע על העיר. איפה כדאי? בוא ניקח קצת כתבות, איפה יש הגירה חיובית, איפה יש דימנד יותר גדול לנדלן, איפה הולכות להיות תוכניות של העירייה, וגם להתחיל לדבר, קשר למתווכים. תווך יקר, יש לי כרגע זה, אם זה הסכום שהיה לך להשקיע, איפה היית משקיע אותו? עכשיו יש באמת שכונות שעוברות
מהפכים, נגיד, אתה יודע, low income, וזה מתחיל להתפרש. ג'נטריפיקיישן. וזה קורה, אבל זה באמת קורה, אבל זה תהליך שלוקח זמן, זה לא ביום, זה ב3, 4, 5 שנים, ואפשר לזהות את זה. נגיד בשיקגו, יש איזשהו קו רכבת, שכל הזמן אומרים איפה יהיה הקו הבא. אז השכונות מסביב מתחילות קצת להתעורר, אז עסקאות ארוכות טווח. אז אמרנו, זה קודם כל לימודים, כן או לא, זה החלטה, אבל להבין שזה תיאורטי. ועוד פעם, אם מתאים לך עכשיו להיכנס להשקעה גדולה, של לימודים, ארוכי טווח, או ללמוד מהמון מקורות קטנים יותר. זהו, אז השאלה שלי זה, כמה זה מספיק? בסדר? מתי אני יודעת ש-I've learned enough, כאילו, I know enough, כדי לצאת עם זה. כי בוא, בכל מקום, יש אנשים שאוהבים לעשות קורסים. ולא עושים זה כלום. אז מצד אחד אני אוהבת את הידע, אני אוהבת ללמוד. מצד שני, אני גם צריכה לדעת כמה זה יהיה לי מספיק כדי באמת לצאת ולפעול, ולא ליפול למקום הזה של לדעת, אבל... כן. אני חושב שבסוף התשובה היא, אין תשובה. זאת אומרת, התשובה היא תשובה פרסונלית. יש כאלה תראה, אנחנו לא עשינו קורסים. החלטתי שמעניין אותי בעקבות איזו הקיצה שעברתי, שסיפרתי עליה, החלטתי שאני רואה שם שאין תקרת זכוכית, שזה באמת עולם מטורף, וזה התאים לי, אז הלכתי בלי קואוצ'ר ובלי ליווי, ואמרתי, טוב, אני קופץ למים, אבל ככה אני, כאילו, זה מתאים לאופי שלי. האם זה חכם או לא חכם? זה עניין אינדיבידואלי. ויש כאלה שלומדים, ועשו את הקורס הזה, ולמדו פה, ונסו, וטסו, וחזרו, ולא עשו עסקה אחת. את יודעת, יש כאלה בפייסבוק, זה כל פעם שאנחנו מעלים עסקה, יש אנשים, שנים, כל פעם כותבים, תשלח לי פרטים. בחיים הם לא עשו עסקה. למה אתה חושב שזה קורה? שאלה טובה. פחד, חשש, חרדה, אנשים שהם לא מוכנים לקחת שום סיכון. בסוף זה סיכון. שבוא, גם אני מפחדת לקחת את הכסף שלי שחסכתי שקל לשקל, ולשים אותו באיזה קיבינימט רחוק ממני 100,000 קילומטרים. נכון, אבל זה גם משהו מסקרן. ברור. זאת אומרת, אני חווה את החיים כמשחק, כאילו שמת מיולו, שמת זה ווין, ואתה לא תמיד מרוויח, אבל תמיד שואל את עצמי, מה יקרה אם אני לא אכנס לאיזשהו תחום, שבסוף אני אגיד למה לא נכנסתי אליו, אלא אני פשוט מנסה, אני מתייחס לחיים כמגרש משחקים, בסדר, בתת, שנלך מפה לא יישאר כלום, אז כאילו לקבר לא ניקח כלום, ברור. אבל החוויות, כאילו באמת המסע הזה בארצות הברית לפחות שלי, להגיע בלי ידע וניסיון, הייתה חוויה מטורפת, כאילו, הייתה עומד עם אנשים דווקא בבנייה, ושנסענו שם בהתחלה, ולא ידענו כלום, זה היה הרפתקה, זה היה הכיף הגדול, היום בסדר, יש חברה שעובדת, ויש כבר בעלי תפקידים, ומשקיעים וכו' וכו', זה נהיה מונוטוני כזה, שזה טוב. אז אני אומר, כיף ללמוד, הלמידה זה 30%, בוא נגיד, 40%, אבל אי אפשר לעשות למידה בלי עשייה בשטח, בלי לטוס ולראות ולדבר ולהרגיש בשטח. אתה יודעת מה, ולפעמים לנסוע ברחוב של הבית שהציעו לך ולהגיד, וואלה, זה אחלה רחוב, כל הגינות פה מטופחות, השכנים מקסימים, זה יכול להיות טוב. יכול להיות שאתה תגיעי לרחוב, שחצי מהרחוב גינות מטופחות, וזה אנשים חדשים שקנו את הבית, ועוד חצי מהרחוב זה בתים נטושים, שהולכים לרכוש את הבתים. אוקיי. ואז אתה אומר, וואלה, הרחוב והשכונה הזאת הולכת להתפתח, כי נכנסו פה אנשים שאכפת להם מהשכונה, ואני רואה פה עתיד. או שכונה כזאת, וזה גם קורה, אז בסוף אין תחליף, את יודעת, לבוא לשטח ולראות, אני חושב שזה לא יכול להחליף לימודים, ואני יודע שמשווקים פה בארץ נורא חזק משווקים נורא חזק בארץ, בוא תשקיע בנדל"ן, ותחיה על הספה בסלון בתל אביב, צר לי, חלומות באספמיה, לא מאמין בזה, אם היית קונה בארץ, לא היית נוסעת לראות אותה? אם זה בחיפה, היית נוסעת. שעתיים, נוסעת. כן, אבל זה לא אותו דבר לנסוע לחיפה ולנסוע ל... אז את תשקיע בארצות הברית. למרות שזה שוק מטורף, זה שוק שהוא חי על נדל"ן, וזה שוק שהוא שוק של נדל"ן, זו מדינה שמבוססת על נדל"ן, לעומת אגב הרבה מאוד מדינות אחרות, שאני יודע שאנשים הולכים להשקיע בהן. כמו למשל? פורטוגל, יוון.
די, הרסת לי את החלום. סורי. הייתי עכשיו באתונה, ואני מסתובב ברחובות, ואני אומר, איך אנשים משקיעים פה בנדל"ן? זה עיר שהיא חוץ מהעיר העתיקה, כאילו העיר גמורה, קודם כל אין גורד שחקים אחד. זה עיר שאין לה, חוץ מחקלאות ותיירות, אין שם שום דבר שיורה מהם את המדינה הזאת. עכשיו, תשתיות, אין מדרכה לא שבורה, אין בניין שאין עליו גרפיטי. בסדר, אז זה יעשה לנו 6% תשואה על הזכות, אבל פנינו לאן? פנינו לאן, אוקיי. זה תמיד לחשוב בעצם כמה צעדים קדימה. כן, אז עכשיו, מוכרים את זה כזה, בוועדת פעם, סבבה, אתה רוצה שלך דירה ביוון לגור, לבוא, גם חיפשנו Airbnb באתונה, אז חיפשתי בכמה שכונות, קרובות לעיר העתיקה, ואני רואה אין סוף Airbnb מוצע למכירה באותו שבוע שאני מחפש, ובמחירים זולים, דירות מחודשות, יפהפיות, $100 ללילה, 150, כן, ואיך האנשים האלה עושים תשואה על הכסף שלהם, כאילו, אם כל חודש שלהם הוא ריק, ואני יכול לבחור מתוך 50 דירות, או 100 דירות, זה לא עושה לי שכל, זה לא עושה לי היגיון. יש פה בעיה שמוכרים, וזה מאוד נחמד להגיד שיש לי דירה ביוון, ויש לי דירה בפורטוגל. עוד פעם, זה לא שאפשר לעשות על זה כסף, אבל זה לא שוק של נדל"ן, שוק של חקלאות, ושוק של תיירות. וגם אנשים גרים שם. ארצות הברית זה שוק קפיטליסטי שמבוסס נדל"ן. איך זה מתבטא? זה מתבטא קודם כל בצורת הבנייה. הבנייה באירופה ובארץ זה הכל בסינדר בלוק, בבלוקים. אין פער, היום אם את גרה בפתח תקווה באם המושבות, יש לך דירה שהיא 20 שנה ודירה שהיא חדשה, הפער ביניהם לא היה כזה גדול. אתה יודע, כמה מאות אלפי שקלים, אולי. בארצות הברית באותה שכונה, בית מחודש ששווה $1.5 מיליון, בית מיושן, שלא שופץ, יכול להיות שווה $700,000. למה? כי צורת הבנייה זה הכל בנוי מעץ וגבס, שהתחלופה של זה היא מאוד גדולה. אתה חייב לחדש את הבתים האלה לגמרי, וזה עולה הרבה מאוד כסף. כן, ואנשים לא רוצים להתעסק עם זה, ולכן בגלל שמגיע היזם שרוצה לקחת את זה על עצמה, הוא עושה כסף. בדיוק. אז כל האוכלוסייה הזאת מבוססת נדל"ן, וכל המדינה הזאת מבוססת נדל"ן, צורת הבנייה מבוססת נדל"ן, הכלכלה מבוססת נדל"ן, והתפתחות בגלל זה, צורת הבנייה היא כזאת, אני רואה את כמה מבזבזים שם, את יודעת, לוקחים בית שלם שגרו בו, ואנחנו מפרקים אותו, עכשיו זה כמויות עצומות של אשפה, וזבל של כל הגבס, ואין מה לעשות עם זה, בארץ זה לא ככה, יש לך בלוקים, אתה עושה קצת שפחתל, צובע, מחליף קצת המדבר, ועוד פעם, הבית מחודש, זה לא קיים שם. הבנתי. זה לא קיים, אז זה הבדל גדול, לא מצטער שעל החלום של יוון, אבל אני ברמה האישית לא מצליח להגיד את זה. אתה משוכנע בארצות הברית, סבבה, מגניב. בדיוק. טוב, אז בקיצור הבנתי שאם אני רוצה ללמוד, כדאי שאני אתחיל לעשות. לעשות וללמוד תוך כדי, ולא לפחד, אם זה משהו שזה החלום, ואת רוצה לעשות את זה, כן, צריך להשקיע $1,000 בטיסה, ולטוס ולראות, זה כמו להקים עסק, נכון? כן, נכון, אין תחליף בסופו של דבר לעשות את העבודה. נכון, אני אגיד לך מה הפתרון של הדבר הזה, פשוט תכניסי את התחשיב של ההוצאות האלה לתוך העסקה. את רוצה להשקיע $100,000, תגידי, אני מתקצבת $5,000, או $10,000, להוצאות לבדיקת האזור והעסקה, וזה בסדר, תמיד את יכולה, מאחד הפרקים הקודמים, לקנות בית מתחת למחיר השוק, נכון. וזה חסה לך את אותם $10,000 שהשקעת. אגב, ברגע שתיסי, ותעשי את העסקה הראשונה, אז התיאבון ייפתח. תמיד שהשד לא כל כך נורא, בצד הראשון הוא תמיד הכי מפחיד, ואני חושבת שכל כך חשוב לעשות אותו. כן, תמיד הכי מפחיד. אז זהו, אז זה הקצה המזלג על לימודי נדל"ן, תיאוריה לעומת פרקטיקה, אתה יודע, וכל אחד בסוף עושה משהו מרגיש בנוח איתו. לגמרי. מעולה, אז היה אחלה שיחה. תודה רבה. אליזבת, תודה. מקווה שלמדנו המון, וחקרנו לעומק את כל הדברים האלה, אז באמת תעקבו אחרינו בפודקאסטים שלנו, גם את הפרקים הקודמים, גם בקבוצה מבשלים נדל"ן ארצות הברית, בפייסבוק, וגם בערוץ הפודקאסטים שלנו. אז זהו, שיהיה אחלה יום. תודה רבה. ביי, תודה אליזבת.